קודם כל בואו נאפשר לעצמנו כמה רגעים של שקט, כמה רגעים של מנוחה מהעומס של המילים, של הרעיונות. נתחבר לפשטות הגדולה של הנשימה שלנו, הזרימה הפשוטה של הנשימה. הנשימה שנמצאת תמיד ברקע, השאיפה והנשיפה, ונאפשר לעצמנו להרגיש את הנשימה, ושזה לא יהיה רק משהו מנטלי, אלא אנחנו גם מרגישים אותו, מרגישים את הגוף שנושם, מאפשרים לעצמנו אולי לנשום קצת יותר עמוק מהרגיל, ולהחליף את האוויר שנמצא בריאות באוויר רענן חדש, להרגיש את הקרירות של האוויר שנכנס מבחוץ פנימה לתוך הריאות, ואת החמימות של האוויר שיוצא החוצה מהריאות. להרגיש את החזה שעולה ויורד עם כל נשימה. ונוכל לאט לאט להרגיש איך הנשימה נעשית יותר שקטה, לאפשר לנשימה להירגע ולהיות יותר שקטה, יותר רכה. ולאפשר לגוף לנשום כמו שהוא רוצה, כמו שהוא צריך. ויש קשר הדוק בין הנשימה לבין הגוף, וגם הנפש כמובן, וככל שהנשימה נרגעת, הופכת להיות יותר שקטה, יותר עדינה, כך גם השקט הזה מחלחל לגוף, מחלחל לנפש, למיינד, למחשבות. אבל זה כמובן יכול לקרות רק אם אנחנו לא נאבקים,
אם אנחנו לא מנסים לאלץ את השקט אל המרפים, ומאפשרים לרגיעה הזאת, מאפשרים לשקט הזה להופיע מעצמו, בלי מאמץ, בלי לאלץ, אלא רק פשוט להרפות. להרפות מהרצון להגיע לשקט, ורק לאפשר לנשימה להתרחש, להיות ברקע כמשקיף שבעצם מרגיש איך הנשימה הופכת להיות יותר שקטה ויותר שקטה, עד שהיא כמעט לא מורגשת. ולשים לב גם למיינד, איך יש עכשיו הרבה פחות מחשבות, איך לאט לאט המיינד הופך להיות גם כן שקט. אז נאפשר לעצמנו ליהנות מהרגע הזה של השקט. נאפשר לעצמנו להתרווח בשקט. ליהנות מרגע של שלווה, של מנוחה. נוכל להרגיש אולי שמתוך השקט הזה אנחנו נטענים באנרגיה חדשה. ובעצם הרגעים האלה של השקט הם גם רגעים של ריפוי. ושבשקט הזה יש גם המון אור. השקט זה לא שקט ריק, זה שקט, יש בו מלאות של אור. שקט שיש בו המון משמעות. שקט שמחזק אותנו, נותן לנו כוח. נאפשר לעצמנו להיות בשקט הזה, להתמסר לשקט הזה, לחבק את השקט הזה. ומתוך השקט הזה לקבל את הכוח ואת האומץ. השקט הזה שהוא בעצם
מייצג את הנשמה, את האור הפנימי, לקבל מזה את הכוח ואת האומץ, לצאת אחר כך אל החיים. לפני שנסיים, נאפשר לעצמנו להיות בליבנו עם כל אותם האנשים הטובים שעברו סבל כל כך גדול באירועים האחרונים, להיות איתם בליבנו, עם כל אלה שאיבדו את יקיריהם, עם כל אלה שיקיריהם נחטפו מהם, להיות איתם בליבנו, לשלוח להם את האהבה שלנו, להתפלל לשלומם, לשלוח להם אור, להיות בליבנו עם השבויים והחטופים, להתפלל לשלומם, לראות אותם מוקפים באור, באהבה, בריפוי של הרבה אנשים בארץ הזאת וברחבי העולם. ולהתפלל שהשלום יחזור במהרה לארץ הזאת, לכל בני האדם שחיים כאן, לכל האזור הזה. יהי רצון שרוח של שלום, של אחווה, של חמלה, תרד על הארץ הזאת, על כל בני האדם שחיים כאן, מכל העמים, מכל הדתות. ונוכל עכשיו בהדרגה להחזיר את המודעות שלנו, להיות שוב מודעים לגוף ולנשימה, ונשים לב באיזה מידה יש בנו עכשיו יותר שלווה אולי, יותר אור, ונוכל לאט לאט לצאת מהמדיטציה.